חיים סילבס יכול לחפש ראש פנוי או רגל פנויה, רובן עטר לעבר השער ושי הס לוקח. הוא מגיע עכשיו לקופל. עזרה יפה של בוארון. העבירה של קופל, על זה הוא יקבל כרטיס צהוב. וזו אחת הבעיות של השחקן הזה, אופיר קופל. הוא עושה לפעמים עבירות מיותרות ובאזורים שלא חייבים לעשות עבירה בהם. כמו כאן הוא מאחר לכדור. הנה כרטיס צהוב בינתיים, תוך כדי הילוך החוזר גם לרובן עטר שמשוחח עם השופט, והשופט לא כל כך אוהב את זה. והנה כרטיס צהוב שני וכרטיס אדום לרובן עטר. כרטיס אדום לרובן עטר. שוב קשה מהמרחק שלנו לדעת מה מתרחש שם על המגרש. רובן עטר פורס ידיים, השופט מאיר לוי מרחיק את רובן עטר, כנראה על דברים מיותרים. בתוך דקה אחת, פעמיים, רובן עטר פונה לשופט ומשלם עכשיו את המחיר. וזה מחיר יקר מאוד מבחינתה של מכבי חיפה. זהו כאן דאורוב. כאן דאורוב מחפש עמדת בעיטה. בסופו של דבר, עבירה. פרזי עובר, קנדרוב בידיים של הס. בעבירה של קנדרוב, גם כאן יהיה כרטיס צהוב, הפעם לסרגי קנדרוב. עכשיו ז'אנו מתווכח עם השופט. זה יהיה האדום, זה יהיה האדום לז'אנו. אני רואה שקנדאורוב בחוץ. השופט הרחיק את קנדאורוב. לקראת פתיחת המחצית השנייה, ניתוח חוזר של מה שקרה כאן, ואולי גרסת השופט. כאן ז'אנו נאבק איתו כדי שהשופט לא יוציא את הכרטיס האדום לסרגי קנדאורוב, שפלט מילים מיותרות אחרי הצהוב. ועכשיו השופט מניף את הכרטיס האדום, אבל מסתבר שלא לז'אנו, אלא לקנדאורוב. ז'אנו לא מקבל עונש על השיחה הזו עם השופט. והנה הזדמנות עכשיו, דוידוביץ' מצליח להדוף את הכדור הזה. עוד כדור גבוה, הפעם לא תהיה שום בעיה לשוער החיפאי. הנה כאן, הכדור מגיע לקרישטופיק, ודוידוביץ' סוגר טוב מאוד את הפינה שלו. קרישטופיק נותן לקוזשווילי. ודוידוביץ', איזו עצירה, ושוב פעם! איזו עצירה כפולה נהדרת של ניר דוידוביץ'. הנה כאן, קקון. דוידוביץ' ברפלקס עוצר פעם אחת. שוב קקון, ודוידוביץ' יוצא אליו, ומונע שער בטוח. הכדור של חזי שירזי. וואה. שי הס נפגע על ידי שירזי. הכדור הזה היה אבוד לגמרי מבחינתו של השחקן התוקף. והנה כרטיס אדום. כרטיס אדום לשירזי. אפשר להבין את העצבים של שחקני מכבי חיפה, אבל עדיין 0-0. וזוהי כניסה מסוכנת, זו פגיעה בראשו של שחקן, זה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. הנה הסימן על מצחו של שי הס, הוא יוצא מזה למזלו בשלום. זה יכול היה חלילה להיגמר הרבה יותר גרוע. והשופט במקרה הזה צודק ב-100%. כדור נלקח שוב על ידי אברבנאל. רואה שחקן חופשי בצד שמאל. הנה ההזדמנות, ושער לו! קקון. ואם ממצב כזה פתח תקווה לא כובשת, כנראה שהיום זה לא היום של ההתקפה שלה. הכדור של אברבנאל. ושוב דוידוביץ' עוצר את זה. עופרי האחרון שם, מתחבא, נוגע חזק, ודוידוביץ' יוצא מן הכלל. טוב חסן.
עובר טוב. מכניס את הכדור לקרישטופיק. ואף שחקן לא מצליח להחדיר את הכדור לשער. פשוט לא יאומן. קרישטופיק כיוון מצוין את הכדור שלו. ואף אחד לא הבין אותו. הכדור לקרישטופיק. מצליח להעביר אותו לשחקן פנוי. ועוד אחד. והכדור בחוץ. מול שמונה שחקנים. לא מצליחה הפועל פתח תקווה לכבוש שער. ככה לא נלחמים על האליפות, ככה לא לוקחים אליפות.